משפט אחד של אבא שינה את העולם. אברהם קוטלר, גדול עולם היה, הגיע לאמריקה, שינה אותם בלימוד, יראה להם מה זה תורה, אהבה תורה. אהרון קוטלר אמר פעם, איך קיבלתם מושג מה זה נקרא ערך לתורה? אבא שלי היה יהודי עשיר, היה עוסק בפרוות, קונה ומוכר, מה איתו? לא חסר כלום. והנה לימים, אבא קנה סחורה, אין קונים. תקופה חרפת רעב היינו. אבל מה? אבא כל יום, מ9 עד 11, לומד, לא יעזור כלום. הגיע סוחר גדול, ראה את הסחורה, התאימה לו, כל הפרוות. מגיע לבית עם מזוודה עם כסף, 9:30. אומר לה, אמא שלנו, אני קונה את הכל היום, מזומן. שמחנו? איפה בא הרב? החדר, חיסה עליו. הוא אומרת לו, רב אהרון, יש פה סוחר עם הכסף, רוצה לגמור, לקנות. עוד לא עכשיו, שיחה, אני לומד עכשיו, שיחכה. אמר לו הסוחר, הרב אמר, תחכה עד שעה 11. אני נוסע עכשיו, אני לא אשאר אם הוא לא בא עכשיו. פחדנו. אמר לו, הוא נוסע, הוא הולך. הוא אומר בכל רם, תגידי לו, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב הכסף. תורה שלי חשובה מהכל. הוא הלך, הוא אומר, שמעתי את זה. נחרט בזיכרוני מה זה אבא תורה. המשפט הזה גרם לי לחשוב, כשהוא גדל, הוא בא עם זה לאמריקה, הפך את העולם לדעת מה תורה, מה החשיבות של תורה. משפט אחד שילה את העולם.